באים המקומיים הלוקליים לתוך השפה ונוצרת שפת דיבור מרתקת. התוצאה שמעניינת אותי, גם זה דבר מעניין ויפה, אבל התוצאה בהמשך היא שלשון הספרות הגבוהה, השבתית, המקראית, ירדה אל השוק. התחילה לחיות את חייה והיא חוזרת בחזרה אל הספרות. כי הספרות שממשיכה להיווצר, שנכתבת, היא כבר שואבת את השפה שלה לא רק מהמקרא או מהתלמוד או מבית הספר, אלא היא שואבת אותה מהחיים. נקרא לזה, לחיים נקרא רחוב, אם זה משקף חיים, מהרחוב. ומה שקורה הוא שמתרחש עכשיו נס שני. הנס הראשון היה שהשפה הזאת הגיעה אלינו בתולה, נקייה, צרופה. הנס השני, שהיא חדלה להיות כזאת, שהיא הופכת להיות שפה של חיים. וזה בדיוק תהליך הפוך. והספרות שלנו, מספרות שבתית מאוד, ספרות שהנושאים שלה הרבה שנים היו הגלות, ונוסטלגיה אל העיירה, ואל החיידר, ואל כל מיני דברים של העבר היהודי, או בחלק מספרות היסטורית שעסקה בבר כוכבא ובחשמונאים ובכל מיני פרשיות גבורה בעם ישראל שאנחנו גדלנו עליהם בתור ילדים, היא לאט לאט הופכת להיות ספרות ריאליסטית שמשתתפת בהחייאת התרבות העברית, ביצירת התרבות העברית, גם בעיצוב של האדם העברי, כי בני האדם נוצרים גם באמצעות ספרות, גם הספרות עושה את האנשים. ואוי ואבוי לתרבות שבה ספרות לא עושה אנשים, לא משתתפת בעשייתם של אנשים. לעשות אנשים זה לא רק לייצר אותם במבחנות, אלא זה להקנות להם ערכים, רגשות, אופני הסתכלות, לאפשר להם להגיע זה אל זה, ליצור את האפשרויות המגע בין האנשים, אולי גם לפתח בהם איזה שהם אפשרויות להסתכלות מטאפיזית בחיים, כלומר הסתכלות שהיא קצת מעבר לארוחת הבוקר והניוז הפוליטי האחרון שקוראים אותו. הספרות התחילה להשתתף בחיים, אבל זה היה אפשרי רק בשילוב בין שפת הדיבור לשפת הספרות. כל זמן שהספרות המשיכה עוד לדבר בנוסח שהזז הגדול היה עוד מדבר בה, היא הייתה מרוחקת. מנוכרת. והזז, אני אומר בכוונה הזז, כי הוא היה מהגדולים, מהסופרים הגדולים שקמו לנו, השליטה שלו בלשון, היכולת שלו לכתוב ספרות, אבל עדיין הוא לא זכה להתחבר אל הספרות היומי, אל הלשון היומיומית. הזמן פשוט לא אפשר לו את זה. הוא התחיל להתחבר, לתימנית בעיקר, לשפה של התימנים. אבל מזמן שהתחילו להיכנס לתוך המעגל סופרים שהם כבר התחנכו בארץ, אפילו היו ילידי הארץ, היו התחנכו בארץ. משה שמיר, האחים מגד, שחם, דוד שחר ועוד כאלה, ואני מדבר על הדור של תקופת מלחמת השחרור, שנכנס לתוך הספרות, התחיל המיזוג הזה של שפת מקרא ושפת דיבור. זה המפנה החשוב ביותר שהיה בתולדות הספרות העברית, ועדיין הוא נמשך. זה לא דבר שנתחולל לא בדור אחד ולא בתקופה אחת. זה תהליך אינסופי בעצם, שבו תמיד קיימת הספרות הגבוהה, הלשון הגבוהה, הפסגות של השירה והספרות, ואוי לה לספרות שאין לה פסגות, לא אלה שהיו מזמן, אלא אלה שנוצרים כל הזמן מחדש. פסגות שנוצרות כל הזמן מחדש. אין, אוי לספרות שעיניה לא נשואות למעלה, אל גובה, אבל אוי לספרות שהיא מוותרת על השפה של היום-יום של הדיבור. היא נידונה להישאר כמו טיל בלתי מאויש, מנותקת ולא משפיעה. וזכינו שהספרות התחילה להיות ספרות מעורבת, של ספרות חגיגית עם ספרות רחוב. והדבר הזה, כמה שהדבר ייראה מוזר, דווקא בשירה הוא חשוב עוד יותר מאשר בפרוזה.
כי הפרוזה בטבעה, היות והיא קשורה בעלילה, בדמויות, בדברים שקורים, אז אפילו שהיא מרוחקת מאוד, עוד יש בה עדיין איזה קישור אל המציאות, שמאפשר גם לאדם שקורא להתחבר איכשהו. בשירה, אם שירה איננה מסוגלת לשלב גם את שפת הדיבור בכתיבה שלה, היא מתנתקת לחלוטין. מילים בלבד. היא חדלה להשפיע על האנשים, על המציאות, על התרבות, היא מתה בעצם מבחינת החיים. היא מתה עוד לפני שהיא נולדה. ותולדות השירה העברית הן תולדות השילוב של שפת הקודש ושפת החול. ככה אני הייתי מגדיר אותה. אלה תולדותיה. לא הנושאים שלה, אפילו לא בעיות החרוץ והמשקל שלה. שבטעות אנשים יחסים להם משקל גדול מדי. לא. יהודה עמיחי למשל, ששייך למודרנה, כתב מחצית השירים שלו בחרוץ ובמשקל. זה לא הפריע לו להיות מודרני. ולעומת זאת, משוררים שכתבו בלי חרוז ובלי משקל חלק מהשירה שלהם, כמו זך או כמו דלי רביקוביץ', הם כתבו שירים נפלאים. זאת אומרת, שירה לא תלויה בזה שהיא כן מחורזת או לא מחורזת. יש שירה מחורזת נפלאה, ויש שירה מחורזת מצחיקה, מגוחכת, אינפנטילית. ויש שירה לא מחורזת ולא שקולה, נפלאה, ויש היא תפלה ופשוט משעממת. כך שלא התבנית הספרותית היא שקובעת את ערכה של השירה. לא שהיא לא חשובה, אבל היא חשובה לשיר עצמו. כלומר, יש שיר שצריך להיכתב כך, ויש שיר שצריך להיכתב אחרת. אבל מה שהופך אותו ליפה או לא יפה, זה לא אם הוא מחורז או לא מחורז. ביאליק חרז את רוב שירה. רוב שירה מחורזים. יכול להיות שאם ביאליק היה נולד עכשיו, ייתכן, והוא לא היה מחרז את השירים שלו. שימוש בצורות פיוטיות הוא עניין חשוב, אבל הוא חשוב רק בהקשר לכוח היצירה של האדם שיוצר. ואת היופי ואת החוכמה אפשר ליצור במשקל ובלי משקל. לא בלי ריתמוס, שלא תבין נכון. ריתם, קצב ישנו בכל, אבל משקל אני מתכוון קבוע כזה. אני יודע איך זה, שלום רב שובך, ציפורה, נחמדת, אל ארצות החום. אני מתכוון למשקל קבוע כזה. נכתבו שירים נפלאים במשקל הזה. פושקין כתב את יבגני אונייגין, 9 שנים הוא כתב אותו, כולו מורכב מסונטות. רומן בסונטות. והסונטה זה שיר שיש לו 14 שורות, ויש לו 4 בתים, 4 שורות, 2-3 שורות. ואפילו החריזה שלו צריכה להיות מסוימת. זה מרתק עד היום הזה, ואני קורא את זה בתרגום, לא במקום, זה מרתק לקרוא את זה. וזה נפלא. אבל באותה מידה, ויטמן, וולט ויטמן, אני חושב פחות או יותר בין זמנות, קצת אולי הקדים אותו, לא בהרבה, כתב את רוב השירה שלו, אם לא את כולה, בלי, לא שכולה בכלל. אין שם, יש שם ריתמוס, אבל אין משקל. זה הכל בשורות רחבות, פרועות כמעט. ואיזו שירה מהממת. זאת אומרת, אתה יכול לכתוב שירה נפלאה שהיא כולה סונטות, ושירה שאין בה אפילו חרוז אחד. מפני שיש השירה או האומנות בכלל, היא משתמשת בצורות ובתבניות, אבל השימוש, לא השימוש בצורות, הוא קובע את איכותה, אלא כוחה, כישרונה, אולי זאת המילה, אין לי אולי מילה אחרת, השראה שהיא מקבלת. לכן אני אומר, מה שחשוב בתולדות השירה זה לא איזה תבניות, אם דור חדש קם ואמר, עכשיו נכתוב בלי חרוזים ובאמת תבוא שירה טובה, מפני שהיא תהיה משוחררת ממגבלות מלאכותיות, שהחרוז הוא דבר מלאכותי. זה איוולת להגיד את זה, אבל ככה אמרו את זה מודרניסטים בראשית דרכם. זאת אומרת, מספיק עם התבניות הילדותיות האלה שבהם כותבים את הפזמונים, אנחנו רוצים שירה משוחררת. אני אומר, זה הבל ורעות רוח. אחד השירים הכי יפים של זך, שהיה חלק מהמודרניסטים האלה, כלומר שההכרזות והפרוגרמות שלהם היו בערך ברוח זאת. אבל בפועל, אחד השירים שלו הוא הציפור שנייה, שיש לה גם מנגינה. ראיתי ציפור רבת יופי, הציפור ראתה אותי.
ציפור רבת יופי כזאת לא אראה עוד עד יום מותי. עבר אותי אז רטט של שמש, אמרתי מילים של שלום, מילים שאמרתי אמש, לא אומר עוד היום. והוא עצמו, בכל מבחר שירים שהוא עושה, והוא כתב הרבה שירים, הוא תמיד מכניס את השיר הזה. סימן שהוא אוהב אותו, סימן שהוא חשוב לו, והוא שיר שקול כמעט כמו פזמון של ילדים. ילדותי מאוד בצורה שלו. אמש, שמש, משוררים פוחדים להשתמש בחרוזים כאלה, שמה יחשדו עוד בהם בילדותיות. והוא הרשה לעצמו להשתמש בצורה הכי ילדותית של הכתיבה. ועשה אחד השירים הכי נפלאים. שקול, מחורז, ומחורז בצורה הכי פרימיטיבית שאפשרית. שלום, היום, אין לכם חרוזים בנאליים יותר מאלה בשפה העברית. כמו היום, שלום, אמש, שמש. ובזה הוא עושה את השיר הכי יפה שלו אולי, הוא אחד היפים ביותר. ככה שכל התיאוריות האבלוטיות האלה של כן חרוז, לא חרוז, זה שטות כל הדבר הזה. יש שהשירה זקוקה באמת לחירות הזאת של כתיבה בלי חרוזים, ויש היא זקוקה להם מאוד. שירת ספרד כולה הייתה שכולה. מה, יהודה הביאו איזה משורר עם פחות? או שלמה בן גבירול? יש בשירת העולם עוד שירה כמו שירת כתר מלכות של שלמה בן גבירול? אני לא מכיר, אני מכיר הרבה שירת העולם. הוא השפיע באמת המשוררים בעולם לכתוב שירה נשגבת כזו. הוא כתב הכל שקול. עוד איך שקול? בשירת ספרד היו סופרים את כל העברות. והמשקלים היו מסובכים. איזה שירה שהם כתבו. אבל שוב, כנגד זה, אמרתי לכם וולט ויטמן, ויש עוד משוררים שכתבו בלי אפילו שיר אחד שלהם, הם לא כתבו אותו שקול. ואיזה עוצמה של שירה יש להם. כנראה שמקור הכוח של השירה הוא נעוץ לא בתבנית הזאת או האחרת, כי אם במשהו אחר שאנחנו לא יודעים מה הוא בדיוק. והיופי הזה, היוונים, שהיו מומחים להגדיר כל דבר, והם לימדו אותנו להגדיר. להגדיר מה זה עולם, מה זה טבע, קוסמוס, מה זה סדר, מה זה פילוסופיה, מה זה מדע, הם לימדו אותנו את כל המונחים. הם על היופי האומנותי היו אומרים, זה המשהו שאני לא יודע מהו. זו הייתה ההגדרה שלהם. ועד היום הזה לא המציאו הגדרה טובה יותר מזאת, כי אין הגדרה לזה. אבל אף אחד יכול להכחיש את הנוכחות של היופי, את הכוח שלו. נשים כאן פסיק או נקודה, אני עוסק בהיבטים שונים של השירה, כך שאל תתפלאו שאני אבוא לדברים אחרים גם, היבטים אחרים שלה. השירה היא כנראה, אני צריך להגיד האומנות בעצם, כי השירה היא חלק מהאומנות, כל האומנות כולה, כל מה שאני אומר על שירה הוא נכון לגבי האומנות. אז אני, כשאני אומר שירה, אני מתכוון אומנות. המקור, מקור הכוח שלה הוא באמת, אפשר להגיד, הוא מסתורי. מסתורי לפחות במובן הזה שאנחנו לא יודעים אותו. ואנחנו משתדלים מאוד לגלות אותו. אולי זה טיפשי לנסות לעשות את זה, אבל כי לפעמים אתה מחפש משהו, אתה מגלה, וזה גורם לך אכזבה קשה מאוד. אני זוכר איזה סיפור, סיפר לי פעם אדם בבית חולים. אני שכבתי בבית חולים על יד החלון, וראיתי בזה פריבילגיה די גדולה. אפילו בחדר חולים יש איזה אי שוויון מסוים, אחד שישן פה ואחד ישן מטר פנימה קצת. אז שם בחדר החולים הייתה לי פריבילגיה, הייתי על יד חלון. אז יום אחד סיפר לי אחד החולים סיפור כזה, שבבית חולים אחד, וזה סיפור שהוא קרא אותו. אולי מישהו מכם יגלה אותו, אני לא קראתי אותו במקור. מה שהיה בבית חולים אחד, בחדר חולים אחד, היה אדם אחד על יד החלון. וכל הזמן, כולם קינאו בו שהוא על יד החלון. כי כל הזמן היו אומרים, עכשיו הולכת כמה אחות יפה. מה זה יפה? הוא התחיל לתאר אותה. היה לו כושר תיאור גדול. כל החולים מתיישבים ועיניהם נוצצות וקורנות, שכחו את המחרובים שלהם. והוא מספר מה שהוא רואה, או יום אחד הוא אומר, אני רואה שם פרח, הוא אומר, איזה פרח.
הוא מתאר את הפרח. יום יום היה מספק להם תיאורים של זה. יום אחד, אחד החולים התקנה בו ואמר שיהיה סוף לדבר הזה, אני רוצה גם כן לראות. למה שהוא כמי שיהיה ליד החלון כל הזמן? ואז הוא בלילה חיסל אותו. ניתק אותו אולי מהדיאליזה, או ניתק אותו מהאינפוזיה, ממשהו, ונשכב במקומו. והוא מביט בחלון, ואין שם כלום. יש שם קיר של בטון. זה פחות או יותר העניין. הוא גילה את המקור, והמקור היה לא בחלון, המקור היה פה, בראש של הבן אדם. האיש הזה שישב שם ליד החלון, הוא בדל לו בדיות כמו שהוא רצה לראות אותם. הוא רצה לראות, והוא ראה אותם, הוא רצה, והוא ראה, עובדה שהוא תיאר את זה בצורה הכי פלסטית. ואנשים היו מאושרים איתו. לפעמים החיפוש אחרי המקור, הוא גורם לעוגמת נפש נוראה, להתנפצות. כך שלכן אני אומר, אולי זה טיפשי שאנחנו מתאמצים לדעת מהו מקור היופי, או מה מקור... אולי זה שטות לעשות את זה, בואו נעסוק בדברים יותר חשובים. אבל עובדה היא שאנחנו ממשיכים לחקור. פסיכולוגים חוקרים, אסתטיקנים, פילוסופים, סוציולוגים, מי לא? מה המקור הכוח של האומנות ושל השירה? אני אומר את הדברים האלה מתוך אירוניה. כלומר, מצד אחד אני שותף כמו אחרים לחיפושים האלה ולרצון לגלות. מצד שני, אני גם יודע שאין לזה כל סיכוי, אין לזה שום תוחלת. אבל מה? יש לנו איזה שיח ושיג עם העולם הזה של האומנות. גם כאמנים וגם כצרכני אומנות. זאת אומרת, אנחנו לא רק יוצרים אומנות, או יוצרים יופי, או מסוגלים לחוות יופי, אלא גם אולי להגיד כמה דברים על היופי. מה שאני אומר עכשיו בעצם, כל מה שאני אומר עכשיו זה משהו על היופי. זאת אומרת, יש בכל זאת איזה פירות להסתכלות שלנו במעשה ידינו. כן, איך זה קורה? ואני מצאתי אצל חזלינו, שבאמת היו חכמים. מה זה חכמים? לפעמים אתה פשוט עומד משתאה מול החוכמה שלהם. בייחוד שאתה משום מה מרגילים אותך לחשוב שאתה דור מתקדם, אתה כבר חי בעידן האטום, בעניין עידן המחשב ועוד האינטרנט. אז מה כבר אחד שחי לפני 1500 שנה ואכל דורה או אכל פיתות ולא ידע מה זה, במטוס בוודאי, לא ידע מה זה מכונית, לא ידע זה מקיטור, הוא ידע גמלים, חמורים, מה כבר האיש הזה יכול היה להגיד? והם אומרים דברים על החיים, שאתה תחיה פעמיים את החיים שלך ולא תגיע לזה. אז אני מצאתי פעם אצל החכמים שלנו מין משפט כזה שאומר, מה בין מי שאמר והיה העולם לבין בשר ודם? מה בין אדם לבין אל? שבשר ודם במתוק מרפא את המר. ואילו מי שאמר והיה העולם, במר מרפא את המר. עכשיו תחשבו, קודם כל על מה שאנחנו עושים ברפואה, פסטר וכל החיסון. איך מחסנים בנגד מחלות? איך מרפאים? הם משתמשים במילה מרפא. איך מרפאים? מרפאים במר את המר. כלומר, לוקחים את המחלה עצמה, ובמה...